אם לא די ביוקר המחיה בישראל, עכשיו עוד גזרה שצפויה לצרכנים. מחירי החלב ומוצרי החלב מתייקרים. מחירי החלב בישראל הם מהגבוהים בעולם, פי 2.5 מאירופה ופי 2 מארצות הברית. המחירים יקרים בסיבה אחת בלבד. בישראל קיים קרטל חלב, יחיד מסוגו בעולם. בכל שנה הקרטל, הקרוי מועצת החלב, מחלק מכסות ייצור וקובע לכל אחד כמה חלב לייצר וכמה חלב נשתה. לקרטל גם כוח פוליטי רב, והוא דורש העלאות מחירים פעם אחרי פעם. ההחלטה אמורה להיכנס לתוקף רק לאחר אישור שרי החקלאות והאוצר, שהסיבה לטענתם היא עליית מחירי המזון לבעלי החיים בכל העולם. נראה כי העלאה תאושר והמשמעות שלה היא שנצטרך לשלם יותר על מוצרי צריכה בסיסיים בכל מקרר בישראל, ביניהם חלב, גבינה לבנה, גבינה צהובה ועוד. ניסינו לקבל תגובות מכל הנוגעים בדבר, אך נציגי ועדת המחירים הפנו אותנו למשרד הכלכלה ומשם הפנו אותנו למשרד החקלאות. כולם כנראה מבינים שמדובר בעניין רגיש ומסרבים לקבל אחריות על העלאה במחירים של המוצרים בפיקוח. הגיע הזמן להצטרף למדינות המפותחות, לבטל את מועצת החלב והקרטל שלה. ישראל, בעיצומו של גל חמישי של קורונה, מציאות של חוסר ודאות שיש לה השלכות על הכיס של כולנו, עליית המחירים של המוצרים הבסיסיים היא עוד הכבדה שמקשה על האזרחים ובעיקר על השכבות החלשות.